אנחנו במשחק חדש שהוא נקרא סבתא רוצחת. אני בטוח שכולכם מכירים אותו, אבל התחלתי לשחק בו רק בגלל שיש את הילד הזה המצחיק ההוא שהוא משחק בזה דרך VR והוא צורח את הנשמה שלו ואני כל פעם נקרא מצחוק, אז התקנתי גם את המשחק. סאונד מפחיד. סאונד מפחיד חברים, סאונד מפחיד. אזהרה, לא לשחק. בומבה הקלט. You look to me, hey. וואו. אוקיי, אז חברים, זאת ההתחלה. זה משחק, אני לוקח את החרא. מה זה? פאק. איפה גרמה? בוא נפתח את הדלת המסריחה. סבתא מאחוריי, סבתא, נתקור אותך, סבתא. קיו, סבתא. באמא, אמא, סבתא אחריי. איפה סבתא? יא בצונה. הרגע אותי. אני אצנזר את הכל בהמשך. אני אנסה לצנזר. אוי ואבוי, זה משחק קשה. הנה, גרמה. איך רצים? גרמה. No, sí, despacito. No, גרמה, no. לא מראה, פאקר גרמה. הוא הבילה אותי. וואו. גרמה. את לא מתביישת להביא ככה קטינים. אוקיי חבר'ה, יש פרסומת, אני עושה לכם קאט.